ערב טוב, מקבילית המוחות, משחק ידע וזיכרון. 4-2, ארבעה מתמודדים, שני סיבובים. וארבעת אורחינו המתמודדים הערב הם כלכלן מכפר סבא, טייס מרמת השרון, יועץ מס מבני ברק, וחקלאי מקיבוץ יגור. והנושאים שהציעו לנו, לוח השנה העברי, לוחמה אווירית במלחמת העולם הראשונה, מערבונים בקולנוע ותקופת האבן בארץ ישראל. כל קשר בין הנושאים הוא כמובן מקרי בלבד. לכל משתתף שתי דקות כדי להשיב, איננו יודע, מוטב שיאמר מיד עבור, ואני קורא אל הכיסא את מספר אחת, בבקשה. השם בבקשה? ישראל אדלר. המקצוע? כלכלן. והנושא? לוח השנה העברי. מחבר השאלות בשבילך הוא רחמים שר שלום, בעל השערים ללוח העברי. אני מתחיל עכשיו. מהו פורים משולש? עבור. מה הסימן לסדר השנים המעוברות במחזור? גוך עדזת. נכון, באיזה תאריך חל ראש השנה למלאכים? באלף בניסן. נכון, לאיזה חודשים בלוח העברי אין מספר ימים קבוע? מחשבן וכסלו. נכון, מהי השנה הקצרה ביותר ומספר הימים בה? 353 יום. נכון, חג העצמאות, באילו שלושה ימים הוא יכול לחול? בימים שבהם חל שביעי של פסח. שני, רביעי וחמישי. לאיזה מולד קוראים מולד זקן? מולד אחרי השעה 18. נכון. מניין, מניין השנים היהודי מבוסס על ספר של תנא ידוע. מי הוא? עבור. נר ראשון של חנוכה לא יכול לחול ביום? עבור. מי הוא המלך שבדה חג מליבו? ירובעם. נכון. אילו ימים בשנה מכונים מועד קטן? ראש חודש. חול המועד של פסח וסוכות. על איזה מלך נאמר שעיבר ניסן בניסן? יאשיהו. חזקיהו מלך יהודה. מתי יחולו ראש השנה הנוכחי והבא באותו יום בשבוע? כשהשנה היא מעוברת בת 385 ימים. נכון, לאיזה שבת קוראים שבת הגדול? שבת לפני פסח. נכון, באיזה סוג של שנה יחול זאת חנוכה בג' בטבת? בזכה. בשנה חסרה. מה פשר ראשי התיבות סוזקל? עבור. מתי ועל ידי מי תוקן הלוח העברי? על ידי הלל. נכון, מהו ההפרש בין חודש עברי ממוצע לחודש מוסלמי ממוצע? משהו כמו חצי יום. שלוש ושליש שניות. באיזה סוג של שנה יש שמונה חודשים מלאים? מלאה. תסביר מה זה מלאה. שנה שבה שני החודשים מעוברת ושלמה. תודה רבה לך, צברת 9 נקודות, אני אשלים מה שהחסרת. פורים משולש זה שושן פורים, פורים בירושלים שחל בשבת. מניין השנים היהודי מבוסס על ספרו של התנא רבי יוסי בן חלפתא, יש רחוב בירושלים על שמו. נר ראשון של חנוכה לא יכול לחול ביום ג' וסוזכר זה סוף זמן קידוש לבנה. תודה רבה לך. כל ההתחלות יש בהם קושי מסוים, יש קצת מתח אצל המשתתפים, לא מקנה בהם, וברוח טובה זו אני מזמין את המשתתף השני. השם? מיכאל זיר. המקצוע? טייס. והנושא שהצעת? לוחמה אווירית במלחמת העולם הראשונה. השאלות ברובן חוברו בידי פרופסור יהודה ולך, ומקצתן על ידי אנשים בחיל האוויר בראשותו של סגן אלוף זאב לחיש. יש גם שאלות, שאלה אחת שקיבלתי מאנגליה, לא בטוח שתגיע אליה, ואנחנו מתחילים. עכשיו, המונח באנגלית לדוק קרב אווירי. דוג פייט. נכון, הייחוד בסימון המטוסים הטורקיים. עבור. מי כינו אותו אייס?
מי שהפיל 5 מטוסים ויותר. נכון, טייס רוסי שהפך לאחר המלחמה לנביא העוצמה האווירית בארצות הברית. אלכס דסברסקי. נכון, שם יחידת המתנדבים האמריקנים לחיל האוויר הצרפתי. לפייט. נכון, שם מפציץ הלילה ארוך הטווח של הבריטים. הנלי פייג'. נכון, כינוי מבנה קרב אוויר שפיתח ריכטהופן. כבוד. חיל האוויר המלכותי כזרוע עצמאית ממתי? 1918. חודש. אפריל. נכון. היכן באזור הושלכו ממטוסים סמים נרקוטיים? ארור. תאריך גיחת ההפצצה הגרמנית הראשונה נגד האיים הבריטיים? נובמבר 1914. ינואר 1915. המפציץ הגרמני ארוך הטווח שפותח בשלי 16 ובו הפציצו את לונדון ופריז. גוטה. נכון. על ידי מי הוכנסה לשימוש נושאת המטוסים הראשונה? אנגלים. נכון. מה הם הפלשטים? וואו. מתי הייתה ההפצצה הראשונה על לונדון? ב-1914. 1 ביוני 1915. איך מכונה בפי הבריטים אפריל 1917? בלאדי אפריל. נכון. איזה גמל הפיל טייס מעולל? קמל. מי הוא הטייס? רוי בראון. אני מקבל את התשובה, זה בראוניך ריכטהופן. הוגה הדעות הצבאיים שהטיפו בתום המלחמה לשימוש בהפצצה אסטרטגית. דואה. נכון, מתי השתמשו לראשונה באספקה בהיטס לגייסות קדמיים? בקוט, בעיראק. 1918, 4 ביולי, בלגיה. מי היה המצביא? התחלתי ולכן אסיים. מה את השאלה? מי היה המצביא באותו היטס? בלגיה. זה היה הגנרל היהודי האוסטרלי מונש. צברת 11 נקודות, הסימון של המטוסים הטורקיים היה ריבוע שחור אדום במסגרת לבנה, מבנה הקרב האוויר שפיתח ריכטהופן היה נקרא הקרקס האווירי של ריכטהופן, באזור הושלכו ממטוסים סמים נרקוטיים, זה מטוסים בריטיים, השליחו סיגריות ממולאות באופיום על כוחות טורקיים לפני קרב עזה השלישי, פלשטים זה היה חיצי פלדה, שנורו על ידי הצרפתים על כוחות הקרקע. תודה רבה לך. ואנחנו עוברים אל הנושא השלישי בסדר השאלות. השם בבקשה. שרבני שאול. המקצוע שלך. יועץ מס. והנושא. סרטי מערבונים בין התקופות 1949-1964. מחבר השאלות בשבילך הוא המומחה שלנו לקולנוע, שאול שירן. שתי דקות, ואני מתחיל עכשיו. השחקן הראשי בסרט וינצ'סטר 73. ג'יימס סטיוארט. נכון. מי ביים את אוקלהומה? פרד זינימן. נכון. מי היה השחקן של הסרט האיש ללא כוכב? קרק דוגלס. נכון, גילם את דמותו של ג'ים בוי באלמו. ריצ'רד וידמן. נכון, כתב את התסריט של בצהרי היום. קרל פורמן. נכון, מי השחקן שהיה האיש מאלמו? ג'ון ויין. גלן פורד. מי זכה באוסקר על תפקידו בארץ רחבת ידיים? עבור. מי שיחקה את קלמטי ג'יין, 53? דוריס דיי. נכון. מי צילם את בצהרי היום וגם את סלח שבתי? אבו. כוכב הנשים מערבה. אבו. מנה שניים משלושה במאי כיצד נכבש המערב? ג'ורג' מרשל, הנרי הטווי. נכון. איזו שחקנית איטלקיה כיכבה בלוחם האינדיאני? סופיה לורן. אלזה מרטינלי. כוכב הסרט שובו של ג'סי ג'יימס. רוברט וגנר. ג'ון איילנד. מה היה שם סוסו של רוי רוג'רס? ביים את ריו גרנדה. ג'ון פורד. נכון. מי היו כוכבי מלכת הבקר ממונטנה? ברברה סטנווק ורוני רייגן. נכון מאוד. ביים את כשגברים שונאים או ג'ק הסומה. מרלון ברנדו. נכון. מי היו כוכבי הסרט קומנצ'רוס, 1960? ג'ון ויין וסטיוארט ויטמן. נכון. מי ביים את תופים רחוקים עם גרי קופר? ראול וולש. נכון. מי כתב את התסריט לביבה זפתה?
ג'ון סטנדוויק. נכון. מי הייתה כוכבת מרוץ החץ? דברה... שריטה מונטייל. מי ביים? התחלתי ולכן אסיים. מי ביים את ורה קרוז? רוברט אודריץ'. נכון מאוד. צברת 14 נקודות, לא ישבת, זכה באוסקר על תפקידו בארץ רחבת ידיים, תפקיד משני ברל אייבס, צילמת בצהרי היום פלויד קרוסבי, כוכב הנשים מערבה הוא רוברט טיילור, בשם סוסו הידוע של רוי רוג'רס, הוא כמובן טריגר. תודה רבה. ואחרי שלמדנו פרק בהיסטוריה הקולנועית של המערב הפרוע, הגיע תורו של המשתתף הרביעי והאחרון בסיבוב הראשון. בבקשה. השם בבקשה? חזי קץ. המקצוע? חקלאי. והנושא שהצעת לנו? תקופת האבן בארץ ישראל. נחבר את השאלות בשבילך היא הדוקטור אנה בלפר כהן. יש לך, כמו לכולם, שתי דקות, ואני מתחיל עכשיו. מהי הגולגולת הגלילית? ממערת זוטיה. נכון. באיזה תרבות פרה-היסטורית נקברו אנשים עם תכשיטיהם? באלואד. איזה תרבות? נטופית. נכון. מהי האוכרה? אוכרה זה אבן חול צבע. נכון. מי עמד בראש המשלחת שחפרה את אתרי נחל המערות בקרמל? דורותי גרות. נכון. בעל החיים הראשון שבוית בארץ ישראל? הכלב. נכון. מהו האתר הקדום ביותר שנמצא בארץ? עובדיה. נכון. איזה כלי צור מאפיין בברק השימוש שעליו? קציר חיטים. קציר... נכון. מהו האובסידיאן? זכוכית וולקנית. נכון. קונסול צרפת שהיה מחשובי הפרה-היסטוריונים בארץ ישראל? רנה נביל. נכון. מה זה דנטליום? דנטליום זה שיניים, מחוזות שיניים. זה קונחיית ים. מה זה עינן ומלאכה? זה בגליל עמק החולה. נכון. מהו הפסלון הקדום ביותר שנמצא בארץ ישראל? נמצא בברכת רם. נכון. מהו הספרואיד? ספרואיד עבור. מי הוא מייבש הביצות שמצא כך אתר פרה-היסטורי חשוב? שטקליס. נכון. מהו האתר שבו נמצא המספר הגדול ביותר של אבני יד? מעיין ברוך. נכון, אתר פרה-היסטורי שנמצא בעמק החולה מתחת לבריכות דגים. אינן. ביסמון. ביסמון. ציין לפחות אתר אחד בו נמצאו שרידי האדם המודרני. מערת סוחול, הגדיים. נכון, ממצא מאפשר לקבוע שהאדם הקדמון היה מסוגל לדבר. סנטר. איפה? במערת סוחול. בקברה מצאו את עצם הלשון. מהם הגולגלות המחוירות? ביריחו. מה זה? מה הן? זה עשויות מטין ועיניים צדפים. כן. עמוד זוטיה אמירה ושוקבה. מי יוצא דופן גיאוגרפי? שוקבה בערי שומרון מערבי. נכון. מהו הסהרון המשולש, הטרפז והמלבן? כלים מהתקופה הנטופית. נכון מאוד, אתה סברת 17 נקודות. בעצם לא ענית על שאלה אחת, ספרואיד זה מעין כדור אבן. שימש כנראה לציד בעזרת לסו. תודה רבה לך. לכל אחד מלבד ארבעת המשתתפים עבר הסיבוב הראשון בקלות ובנועם. נראה עכשיו מה מצב הנקודות של הרביעייה הזאת. במקום הרביעי עם 9 נקודות, ישראל אדלר. במקום השלישי עם 11 נקודות, מיכאל זיו. במקום השני עם 14 נקודות, שאול שערבני. הוא מוביל בשלב זה עם 17 נקודות, חזי קץ. אפשר לומר שזה הולך לפי סדר הישיבה, אבל אין לראות בזה אלא מקרה בלבד. ועכשיו סיבוב של ידע כללי, מספר אחת בבקשה. ישראל, למקומך. נתחיל עכשיו. למי שתי בנות הב-הב? להלוקה. נכון. הכלי של אנדרס סגוביה. אבו. מצפה שלם על שם מי? אבו. באיזה סרט הופיע הנעימה של טרה? אבו. מי הרבנים הראשיים על בולים מ-1978? קונטרמן וניסים. קוק ועוזיאל. מי מחבר הספר דומבי ובנו? אבו.
מי שיחק בסרט את האזרח קיין? איזה אתר עברו רוב העולים שהגיעו בעלייה הגדולה? שער עלייה. נכון. שיטת פוקו, באיזה תחום? פיזיקה. נקבל את זה. מה פירוש עליתה? שיבדל לחיים טובים אמור. נכון. מי פיסל את האנדרטה בחולדה? עבור. שואלים קטנים מחבלים קרמים, והספר? שיר השירים. נכון. היכן יש הר ושמו קומוניזם? בברית המועצות. כמובן. הלחין מוסיקה לסרטים פדרה וזט. עבור. מה זה אקוורל? ציור... כן, אקבל. בנו של מוחמד עלי ששלט בארץ 1832-40. דברים פחה. נכון. לאיזה קבוצת כלים שייכת הקרן האנגלית? כלי נשיפה. ממה? ממתכת. מעץ. השלם את הפסוק, דבש מצאת? חול דייקה. נכון. מספר הנציבים הבריטים העליונים בתקופת המנדט? שבעה. נכון. מהי קרן IMF? עבור. מה זה הפרש הכחול? עבור. שביל קליפות התפוזים, מעט? נכון, גוטמן. נכון. איזה יישוב כולל בתוכו כיום את רמתיים ומגדיאל? עוד השרון. נכון. צבעת בסך הכל 21 נקודות. לא ישבת. אנדרס סגוביה, גיטרה, מצפה שלם על שמו של דוקטור נתן שלם. היה בן חוקרי מדבר יהודה והיה גם מורה בגימנסיה בירושלים. הנעימה טרה, זה בחלף עם הרוח, זה שם האחוזה. דומבי ובנו, דיקנס. האזרח קיין, אורסון וולס. האנדרטה בחולדה, פטיה לישנסקי. המוזיקה לזט ולפדרה, מיקיס תיאודורקיס. IMF, זה קרן המטבע הבינלאומית, International Monetary Fund. והפרש הכחול זה קבוצת ציירים אקספרסיוניסטים. תודה רבה לך. מספר 3 בבקשה, מספר 2 בבקשה. מספר 2 הוא מיכאל זיו. מוכן? יש גם לך 2 דקות. אני מתחיל. חיברה את רצח בשבת בבוקר. נכון. 1969 רע, הוא ב-47? לא. איך נקראת שבת שלפני יום הכיפורים? יוסי חורי ואורי הרפז הם? שחקנים. צמד הפרברים. באיזה עשור החל מרוץ הטור דה פרנס? עבור. שמו העברי של האלוף פון פרידמן? עבור. מחבר האדם הצוחק ורועי בלה? הוגו. הוגו. נכון. שמו של מנהל הרכבת? סמית הפריר. אלוף משה בר כוכבה. מי כונה קרקלה? מחצאות רומי. מי כונה קיסר רומי? מקצועו של אוסליני? במאי. נכון. השלם, נרדם בקיץ? כלום. אשד בתחבורה בארץ, ראשי תיבות? אגד, שחר ודרום יהודה. דן, אבל אני אקבל את זה, שני שליש. מהי עבודה סיזיפית? אמה ללא סוף. אני אקבל את זה, לא תחליט. קיבוץ על שם צנחן בקרבת נס ציונה. שיחקה בתפקיד ראשי במחזמר קברט בארץ. מקיקם. נכון. מפקד חיל האוויר אחרי אהרון רמז. לסקוד. שלמה שמיר. ב-72 ימים ו-6 שעות הקיפה את העולם ב-1889. שמה הספרותי נלי בליי, מי היא? מקימי ומנהלי סמבטיון. מרדכי בן זאב וזאב וולינסקי. נכון. באיזה כלי נשיפה מנגן טוץ טילמנס? עבור. מפוחית פה. יש לך 18 נקודות בסך הכל. 1969 רע וב-47 קונטיקי. איך נקראת שבת שלפני יום הכיפורים? שבת תשובה. הטור דה פרנס החל בעשור הראשון, 1903. האלוף פון פרידמן, שמו העברי איתן אביסר, נרדם בקיץ בן מביש בספר משלי, קיבוץ על שם צנחן בקרבת נס ציונה, נצר סירני,
והנלי בליי היא אליזבת קוטריין. תודה רבה לך. והגענו לשאול שערבני. אני מתחיל. שמו של אלוף פיקוד הדרום. וילנאי. נכון. השחקנית הראשית בסרט הקיץ של אביה. גילה אלמגור. נכון. מחנה סרפן נקרא היום. צרפי. נכון. מהו סנג'אק בטורקית? עגור. משותף לגורל נשיאי ארצות הברית גרפילד ומקינלי. מתו, עבור. נרצחו. אבנר בן נר היה שר צבאו של? עבור. מי שר את אשן חודר לעיניך או לעינייך? פלטר. נכון. מהו מספר האולימפיאדות שנערכו במאה הקודמת? אחת. אני מקבל את זה, אפשר גם להגיד שתיים, כי 1900 הייתה השנייה. הרנן קורטז ידוע בתור כובש? עבור. את מי ליוו ליאור ייני ועוזי חיטמן בהופעתו בארץ ב-73? עבור. מעבר סימפלון הוא בין? עבור. מאיזה ספר פרק ו' הפסוק האיש כמוני יברח? קהלת. נחמיה. חייל שהוא שקל הוא? עבור. במה נודע עוזי גל? זמר. הוא אז האיש שפיתח את בין מפתחי האוזי. מי ביים את הסרט אורפאו נגרו? מי שר על שואל במנוסה? רמי פורטיס. אדמירל אנגלי השתתף בניצחון על הארמיה הספרדית. מי הוא? מי ביים את תוקפים לוהטים ופרנקלשטיין הצעיר? נכון. מי שר את כל נשימה שאת נושמת? עבור. מי הוא ויליאם ויילר? במאי. נכון. מה פירוש השם אל גרקו? כובש. היווני. צברת 21 נקודות, לא השבת. סנג'אק בטורקית זה מחוז. אבנר בן נר, שר צבאו של שאול. קורטז, כובש מקסיקו. ליאו ייני ועוזי חיטמן ליוו את מיקיס תיאודורקיס. סימפלון בין שוויץ ואיטליה, חייל שהוא שקל הוא חייל מקצועי, את אורפאו נגרו ביה מרסל קמי, האדמירל האנגלי, התכווננו אליו, הוא פרנסיס דרייק, וכל נשימה שאת נושמת זה שיר של להקת פוליס. תודה רבה לך. ועכשיו חזי כץ התכבד נא. אתה לא צריך הרבה בשביל לנצח עכשיו, אבל נראה אם אתה יותר חזק כי מאובן בתקופת האבן. ובכן, אנחנו מוכנים, גם אתה? מתחילים. תפקידו בעבר של זקי אליימני. זקי אליימני שר הנפט. נכון. המרד על הקיין של? הרמן ווק. נכון. הרוסית הקטנה, סימפוניה של? של צ'ייקובסקי. נכון. היכן עמודי אמרם? ליד אילת. נכון. השלם, כי לקח טוב נתתי לכם. עבור. מי שר על מורת הדרך הרוסייה נטלי? ז'ק זה, הצרפתי. יושב ראש ועדת הכנסת לביקורת המדינה. פורט, בן פורט. דוד ליבאי. רביעייה אופוס 133, הפוגה הגדולה של? בטהובן. נכון, מהו שעגן? מצליף הכנסת. קוף נפוץ מברזיל. אחד מצויה העיר פור למי. צ'אד. נכון. בדקדוק, מהו הריבוי של קרוז? קרוזי? קרוזות. במי נלחמה ארצות הברית ב-1898? בספרד. נכון. היכן מלאך אוויל מרודח? בבבל. נכון. איזה זמר אמריקני כונה הבוס? ג'ולסון. ברוס ספרינגסטין. איזה יונק מטיל ביצים? ברווזן. נכון. איזה תפקיד מילא בן גוריון בוועידת היסוד של ההסתדרות? מזכיר המפלגה. לא היה בארץ. מי ביים את הסרט החותם השביעי? עבור.
איזה שפה דוברים בברצלונה מלבד ספרדית? קטלונית. נכון. באיזה קרב נפל אפרים צ'יז'יק? בחולדה. נכון. מהי הדת הרשמית בקמרון? נוצרית כנראה. אין כזאת. מהו בראשי תיבות רש סמך ג' רבי סעדיה גאון. נכון. למי הוקדשה המנחה המוסיקלית של באך? לקיסר פרידריך השני. נכון. מנה אחת משתי הקבוצות שהחזיקו בגביע הכדורגל ב-1928. מי חיבר את מילות השיר אדמה אדמתי? אלכסנדר פן. יפה מאוד, צברת 31 נקודות. רגע. לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו, במשלי. על נטלי שר ז'ילבר בקו, חותם השביעי, זה אני מתפלא עליך, אינגמר ברגמן. ומה זאת אומרת? בגביע הכדורגל ב-28, כל ילד בגילך צריך לדעת שהייתה הפועל תל אביב ומכבי חשמונאי ירושלים. תודה רבה לך. וכך הגענו לסוף הסיבוב השני, 4 משתתפים, ועלינו לראות את מצבם, את המיקום הסופי שלהם. במקום הרביעי עם 18 נקודות נמצא מיכאל זיו. במקום השלישי והשני עם 21 נקודות נמצאים יחד ישראל אדלר ושאול שערבני. ואילו חזי כץ, החקלאי מקיבוץ יגור, נושא היום את דגל המשק עם 31 נקודות. כרגיל, המנצח ישתתף גם בסיבוב הבא, זאת אומרת, בתוכנית חצי הגמר. תודה רבה לכולכם, תודה למשתתפים, וערב טוב.